מתרגשים בצד הדרך, מעיקים הפרמיל והחום. אם דברים מסתדרים רק בערך, אם הבית רחוק כחלום. אם יומיים הלכת ברפש, והשוויץ לא מועיל מסתבר, ובכלל קצת עצוב על הנפש, כי הבת צחקה אל אחר. לא נורא להתגבר, עוד הכל, עוד הכל יסתדר. לא נורא להתגבר, עוד יגיע עד זוהר. אבל אני מדבר, נו, ספר, ספר. אם כבר היום בפסיכות, לילו, ולר מזדבר, מסתנן. לא פתאום, לא עכשיו נסיעד מהריסה. בקיצור, היא השביעה אותי, היא אוכלת כשר וכל זה, שאני אקח עוף ואני אסע לקריית שמונה לשוחט. שחיטה כשרה. נסעתי לקריית שמונה, הבאתי לה פתק, שחטתי כשר, הכל 100%. נתתי לשלומית במטבח, היא לקחה מבית ילדים סיר. אמרתי לה, זה כשר. סיר קשה, כשר. לא חלבית. לא חשוב. מבית ילדים סיר, לקחתי, וזהו. שיהיה אני כשר. כן, ושלומית בישלה למרק. מה זה היה זה מרק? ועשתה לה מרק בסיר. אנחנו באים ביום שישי כוס, כרגיל, אבל לא יום זה. שישי אוכלים, לא אחרי זה מסיבת קבלת שבת, יושבים שרים, ואמא שלי היא אומרת, אני רוצה להישאר פה לראות את החבר'ה איך זה. יושבים שרים, מתחילים אורה, וריקודים, ואללה. והיא שמה את הסיר, היא הורידה לה כנף, נתנה לה בצלחת, והיא שמה את הסיר שהתקרר בשביל להכניס אותו למקרר. אבל אנחנו תפסתי את שלומית ואת פה ושם, רוקדים, רוקדים, רוקדים. אני בא למטבח. היה סיר. היה סיר. מעלה עצמות. אין אוף, אין כלום, חוסל. אני רואה את ג'ונסון עוד מלקק את העצם האחרונה וכל זה. ג'ונסון עם הכנופיה. באתי, קראתי לשלומית, אני אומר, שלומית, תראו, מה קרה? היא אומרת, שום דבר. אמרתי לה, את יודעת מה, אני הולך ללוב. הלכתי ללוב. עושה שחיטה כשרה. שברתי את הצבר, תרנגולת, ניקיתי אותו כילך. אלוהים שומע את השלומית. אמרתי לה, תבשלי, הורדתי את הכנף, שאימא שלי אכלה. זרקתי. אבל את הימנית או את החילית? זהו, שהם לא ידעו. ושמתי... אבל היא לא חטאה. זכרת אם זה חטאה? האמא שלך לא חטאה, אם היא לא יודעת לא יותר. בטח, יול. זה בדיוק היה ככה. יול. רבקלה, נשבע לך, ככה זה היה. היה פשוט ל... לא רק אבשלום, גם שלום.
לבנות עכשיו. אני יודע מנעים פתאום הופעת לצידי ככולה כחלום. אינני יודע חלום ופשרום, חלום שחלמתי רק לך אספרו. הלילה, אל הלילה הרם בצדה, כן הלילה, השמיים ירדו לרחוק. אינני יודע דרכי כוכבים אשר מאירים בעיני כוכבים. אינני יודע מדוע מחר תלך עמדי אם הלילה אפשר. הלילה, אל הלילה הרב בצבא, כן הלילה, השמיים ירדו לרחוב. אינני יודע ולא אשלם מדוע רציתי פתאום לנשרם. אינני יודע את סוד החיים, אם את לצידי זה נעים, זה נעים.